מבחינת בטיחות נסיעה, שדבר הכי חשוב לי, בדקתי שלגרנד קופה יש דירוג בטיחות גבוה, וזה היה שיקול מרכזי בבחירה שלי. בסופי שבוע בדרך כלל עם המשפחה אנחנו מעדיפים את הגרנד קופה, כי הוא מאוד רחב והוא נוח. אחרי שבוע שקניתי אותו, עצר אותי נהג מונית, אומר לי, תגיד, מאיפה הצבע היפה הזה? אני חייב בגרנד קופה בעצם את, את הרוגע ואת השלווה שאני נוהג בזמן העבודה. כיף לנהוג, פשוט כיף לנהוג, המנוע מאיץ, אתה לוחץ על הבנזין, הוא עף. הרכב הזה מגיע עם ממשק למערכת השמע של סירי של אייפון, מבקש להתקשר, הודעות, טקסטים וכל זה אני עושה על ידי נגיעה בהגה בלבד. חבר לי כמובן לבלוטוס, למוזיקה שאני אוהב, לרשימות השמעה שלי. חוויית הנהיגה היא פשוט על סף המושלמת. תאוצה שלו מדהימה, התגובות שלו טובות, זה מנוע שפותח יחד עם מרצדס, פשוט מנוע מעולה. אי אפשר לעשות עם הרכב הזה תאונות, כי הוא תמיד מקריע על הכל. הוא מאוד מאוד בטוח על הכביש, גם בפניות, גם בנסיעות מהירות. מבחינת הנוחות ברנו גרנד קופה, אני מצליח להגיע אחרי שעה ומשהו של נסיעה למשרד, רענן ומלא מרץ. אם הייתי יכול בכמה מילים לסכם את הרכב, זה חוויית נהיגה מטורפת. זה כבר רכב שלישי של רנו, בשבילי זה רק רנו. אשתי נוהגת ברנו קג'אר, אז אצלנו במשפחה זה רק רנו. קניתי לילדים שלי רנו קליאו, במשפחה שלי אין על רנו.